עוד פעם ישראל מתייבשת? זה יכול להיות אחרת. זה לא חייב להימשך לנצח. אם נמשיך לחסוך כמו שחסכנו עד עכשיו, בעוד 3 שנים, משבר המים של ישראל יסתיים. זה יקרה כי מתקני ההתפלה יגיעו לתפוקה מלאה. אבל זה יקרה רק בעוד 3 שנים. עד אז ממשיכים לחסוך, כי ישראל עדיין מתייבשת.